אז מה קורה חברים? אני יודעת שאנחנו עובר לנו מצב לא טוב בכלל. יש מלא אזעקות בחוץ. דברים לא טובים. חברים, רציתי להגיד לכם ולאחל לכם שכל המדינה הזאת חזקה והשם איתנו. הוא חזק יותר מכל המדינות כולל ארצות הברית שהם עוזרים לנו. ובא לי להגיד לכם משהו. עם ישראל עכשיו לא תיפול וגם בחיים לא תיפול. כי השם איתנו, השם עוזר לנו. אז בבקשה אל תפחדו. אתם יודעים שהשם איתנו, שהצבא החזק שומר עלינו. והערבים האלה, הם חושבים שהם יכולים להפחיד אותנו, אבל הם לא יכולים בכלל להפחיד אותנו. אז בוא נוכיח להם שאנחנו לא מפחדים מהם בכלל. ואומרים, אם מראים למישהו שהוא לא מפחד ממנו, הוא פשוט הולך. והוא יודע שהוא לא יצליח. אז חברים, בבקשה להניח תפילין בבוקר, לעשות מנחה, להתפלל, ערבית. וכל המדינה שישמרו עליה. ועכשיו אני רוצה לאחל לכולכם שאתם הצופים הכי מדהימים שיש לי. אני אוהב אתכם ברמות. אם אתם יכולים שנייה לרדת לשים כאן סאב, זה כאן למטה. ואם לא, זה פשוט אתם לא אוהבים את התוכן שלי, אבל לא נורא, תעשו כל מה שבא לכם. אם תאהבו את זה או לא תאהבו את זה, איך שאתם רוצים, אוהב אתכם. ואם אתם רוצים חלק 2 שאני עושה ברכות של מי שירשום לי בתגובות כאן, אז תעשו לייק, סאב, תרשמו בתגובות שאתם רוצים ברכות, וכל מי שירשום לי את זה בתגובות אני אאחל לו ברכה. אז חברים, אוהב אתכם ותצליחו בכל מה שתעשו. זו ברכה דקה לכולכם, שכל מה שתעשו, לא משנה מה, אתם תצליחו. והדברים שיש עכשיו זה כמו נמלים קטנים שיש ברצפה. אין לי כאן נמלים, אבל נגיד כמו נמלים קטנים בגודל כזה. אז חברים, תדעו שאנחנו עם חזק, עם ישראל חזק, ואף אחד לא ינצח אותנו בחיים. גם עכשיו לא ניפול, וגם בחיים לא ניפול, ולא נמות בחיים. עם ישראל יהיה חי לנצח. וגם אם אתם תרשמו בתגובות, תעשו סמיילי כזה, ומי שעושה את הסמיילי הזה הוא מקבל גם ברכה וגם מקבל לב ממני, לייק. אז אוהב אתכם, שתדעו לא לפחד. אף אחד לא מפחד כאן במדינה. אנחנו לא נפחד, ועם ישראל חי, עם ישראל חי. אנחנו ננצח את זה.